בפרק הקרוב נדבר על משתמשים באתר. אתר וורדפרס ניתן לנהל עם כמה משתמשים, כמה מנהלים וכמה כותבי תוכן לאתר אחד. בואו ניגש רגע לתפריט המשתמשים מצד ימין ונתחיל להכיר את זה. אני לוחץ על כל המשתמשים. הנה אני לוחץ. כרגע קיים משתמש אחד וזה אני, האדמין של האתר. אני יכול לערוך אותו. הנה אני לוחץ על עריכה. ואני רואה קצת אפשרויות והגדרות. למשל, אני יכול לנטרל את העורך הוויזואלי, אה, להדמין משהו שהוא מיותר מאוד, העורך הוויזואלי זה המהות של הוורדפרס. ערכת הצבעים שאני רואה כרגע היא אפורה, יכולתי להחליף את זה לכחול, ואז כל הממשק שלנו היה כחול, גם מיותר בעיניי. קיצורי מקלדת זה גם משהו שלא כל כך נחות, זו לא תוכנה, הכל פה נורא פשוט, הלחיצות פשוטות, אין מה לדעת יותר מדי. סרגל הכלים כשצופים באתר זה הפס האפור שלמעלה, הוא חובה מבחינתנו, אנחנו לא רוצים לוותר עליו. אני יכול להחליף את שם המשתמש, או יותר נכון, לא יכול להחליף את שם המשתמש, אבל כשאני אקבע משתמש חדש, אז נראה שכאן אני קובע איזה משתמש. שם פרטי, בואו נרשום את השם שלי, אני או שם שחר, שם המשפחה שלי, לא אומר אותו. עכשיו גם הבנתם למה. מה הכינוי? מה יוצג בפומבי? איזה מידע ליצירת קשר? כתובת אימייל? אם יש לי אתר, אני יכול להקליד אותו. ומסנג'רים למיניהם. אני יכול לתת כאן קצת מידע אודות היוזר, למשל... מדריך וורדפרס, זה די הולם. אני יכול להחליף את הסיסמה ולעדכן את הפרופיל. עדכן פרופיל. שימו לב למעלה, הפרופיל עודכן. בשיעור הבא אני אראה לכם איך ליצור משתמש חדש ואיך אנחנו יכולים להגדיר את היכולות שלו.